עורכת הדין נילי אבן חן, ואחריה אני רוצה קודם כל את עורכת הדין דלי דרור, היועצת המשפטית של, אני אחר זה גם אתן לך, אוקיי? של המשרד להגנת הסביבה. בבקשה נילי. אוקיי. ומשרד להגנת... רק חברים, יש לי בקשה, כל אחד בתחומו להיות ממוקד בדברים שלו, לא לחזור, לא... אוקיי? כדי שאנחנו נוכל להגיע לאיזה סוג של מיצוי. מבטיחה לא לחזור לכלום. טוב, ראשית אני חושבת שאנחנו צריכים להבין שאנחנו דנים פה בעצם במתווה, אבל השאלה הבסיסית שהיינו צריכים לשאול את עצמנו זה למה בכלל אנחנו מרשים לעצמנו לקיים את הדיון הזה כשהמתווה הוא לתפיסתנו פרי באושים של תהליך שהוא תהליך לא חוקי. הוא תהליך לא חוקי כיוון שהוא החל בעקיפת סמכויות לא רק של פרופסור דיוויד גילו והממונה להגבלים עסקיים, אלא בכלל של כל המוסד של בית דין להגבלים עסקיים. ואנחנו נמצאים פה באיזשהו תהליך שהוא לא ברור מבחינה משפטית בכלל מהו. עוד לא נתלו הסמכויות, עוד לא קרה שום דבר מבחינה משפטית, והמטריה המשפטית שאנו מצויים בה היא זאת שמי שאחראי ואמור לקבל את ההחלטות והסמכויות הוא הממונה על ההגבלים העסקיים, שגם עונה לנו במכתב שהוא כרגע, כיוון ששמו אותו בצורה מסוימת בצד, אז הוא לא מביע את עמדתו. אבל צריך להבין שמה שאנחנו שומעים מפרופסור גילו, שתחרות לא תהיה, זו העמדה המקצועית הראויה שהיינו צריכים לשמוע אותה עכשיו ועליה להסתמך. אנחנו בשלב הראשון שהתחילה, אני אפילו לא יודעת איך לקרוא לזה, היום אנחנו אומרים ועדת קנדל, אבל כשאנחנו פנינו בבקשה, ברגע שהתחילו הדיונים של הוועדה, לא ועדה הזאת, כי אין לה שם בדיוק, ופנינו בבקשה מאוד מסודרת של בקשה על פי חוק חופש המידע לקבל את המידע מאותו יצור שאולי ברור לנו מבחינה משפטית מהו, התשובה שקיבלנו שזה בכלל לא ועדה, אלא איזושהי עבודת מטה, ולכן גם לא מגיע לנו לקבל שום חומר. אז מהכלום הזה, שאין בו כלום, הנה אנחנו מגיעים למתווה שתראו עשרות ומאות אנשים נמצאים פה ומסתכלים בבית וצריכים לחוות דעתם על מתווה שהתחיל ממשהו שהוא בכלל לא ועדה ולאיזשהו יצור, דינוזאור או לוויתן או קריש או לא ברור מה ניהל את הדיונים בשמו. אני חושבת שזאת... קריש שתכננה ועדה יוצא לוויתן. כמו עם הסוס וה... אז זאת נקודה משמעותית. ככל שהכנסת רוצה לעשות איזשהו מעקף או לחולל שינוי בחוק ההגבלים עסקיים, שתתקבל ותוציא איזושהי חקיקה מלפניה שבאה ואומרת, במקרה הזה חוק ההגבלים עסקיים לא קיים. אבל כל עוד קיים, כל הסיפור של המתווה הזה לתפיסתנו הוא לא חוקי. הנושא השני זה הנושא של השימוע, דיברו עליו פה הרבה, אני לא אחזור על הנושא של, של הזמן שהוא לא סביר, אני רק אדגיש שלא משנה מה יקבע הזמן לשימוע, ולערכתנו כאמור שלושה שבועות זה כמו איזשהו לתת לנו מין, זה יותר משהו מס... להגיד שהיה שימוע. הנקודה הראשונה של היום הראשון של השימוע צריכה לחול מהרגע שבו הציבור יקבל לידיו את כל המסמכים ואת כל החומר ואת כל חוות הדעת וחוות הדעת המשפטיות והכלכליות, ואם היו פה פניות בינלאומיות שדיבר עליהן מוריס קודם, כל החומר הזה צריך לעמוד בפני הציבור בשביל שנדע על מה להגיב, כי כאמור כל פנייה שלנו התשובה הייתה שבכלל אין, אז זו, ואנחנו פנינו במכתב רשמי בעניין הזה ואנחנו מקווים שנקבל את תשובה. אבל כל נקודת זמן צריכה להתחיל מהרגע שהמסמכים האלה התקבלו. נקודה שלישית ואחרונה, יש לי עוד הרבה דברים להגיד אבל בזה אני אסיים. דובר פה שהמגמה והדבר המרכזי הוא פיתוח מאגרי מהיר, זו המטרה. יש כמה דברים שאני חושבת שהכנסת צריכה לחשוב לגבי המטרה הזאת. א', מי אמר שזו באמת המטרה? זאת אומרת, המטרה היא לדאוג לציבור. השאלה, האם באמת הדרך של פיתוח מאגרים מהיר, דרך זה שאנחנו מאבדים המון המון זכויות בדרך, זה הדבר הנכון. אבל נניח שהמטרה הזו באמת הייתה המטרה העליונה שלשמה התכנסנו. השאלה, למה אנחנו רואים שיש דחייה בפועל של פיתוח לוויתן? הרי בעיקרון לפי החוק יש להם, וזה אנחנו כל הזמן
הזמן שוכחים שיש להם מחויבות לפי החוק תוך פרק זמן קבוע לפתח את לוויתן, לא תלוי בכלל שלוש שנים שאחר כך הוא עלה לארבע ועכשיו אנחנו רואים שזה חמש וחצי. אז הדברים האלה קיימים ולא היה צריך להתחנן ולרדת על הברכיים לחברות שאני, ובזה אני אסיים, שמלכתחילה מה שיש בידיהן לא נמצא כחוק בידיהן, הם קיבלו רישיונות מעל מה שמותר להם והם עשו הסדר כובד וחברות כאלה. תודה, תודה, תודה. גם איתן, במתווה אין שום מספר.